דרי, תראי, המוח מתאמץ לשכוח. הוא מנסה לעזור לי. זה פשוט היה ונשאר קצת מפחיד. כשיוצאים מזה, זה כאילו כלום. הרדמה, כירורגיה, התעוררות, שיקום קצר ושגרה. ובכל זאת, כירורגיה מוח, מה אני בכלל יודע על המוח? יש את הבלוטה הזאת שהיא הציצית שלנו, היא הגדילים בציצית שלנו. ואני אומר שלנו, אפילו שאת מעבירה את המסרק בשיער, ואת מביטה בה אחרי כל מקלחת, לא אני. ואני צריך את הציצית הזאת, אנחנו צריכים. שיעור יומי באופטימיות. זה הסליחה העצמית וזה התענוג שבמערכת יחסים נדירה בין אב לבת. זה התעוררות קבועה ליהנות משארית ימינו כאן. זה כבוד מסויג למלאכת הרופאים, זה החוסן הפנימי שלנו. ואני אומר שלנו, אפילו שאת פוגשת את הבלוטה, בכל פעם שמסובבת את הראש על הכרית בלילה. את עוד תראי, הורה מביט בילדיו הצעירים, הם התוצר שלו, הם ההישג הכי מושלם שלו, על כל הפגמים שבם ובו. דבר לא ישווה לגאווה מילדיך, מיופיים, מרגישותם, מחוכמתם, מאהבתם לאחר, מעוצמתם. הבלוטה היא עומקם של הרבדים האלה. והמוח, כן, המוח מתאמץ לשכוח. הוא מנסה לעזור לי, לאפשר לי לסלוח לעצמי, על שלא הייתי עמוק ומתפייט כשצעדתי שם, הלוך ושוב, בחדר ההמתנה בבית החולים, על סף דמעות. מכולנו, אני הוא זה שהייתי פגום.